נראה. פשוט הייתי רעב, אז הלכתי לנשנש משהו, ועכשיו אני קצת מתחרט על זה, כי אתם מכירים את הקטע הזה שאתם רעבים? אתם הולכים לנשנש משהו, וזה בעיקר תעסוקה על הפה, או יותר נכון למלא את הנפש, אפשר להגיד. בעיה של כולנו, והיום אנחנו ניגע בזה בפרק שלנו, איך אנחנו נהיים שבעים בלי נשנושים. אז הפרק שלנו, בפודקאסט הקבוע, בעניין על הפרשה, ברוכים הבאים לכולם, מדבר גם על פרשת עקב, מוזמנים לצפות בפרקים הקודמים, פרשת השבוע שלנו, ומתוך הפרשה נעשה ככה להיות יותר שבעים, בלי נשנושים. הפרשה מספרת איך הקדוש ברוך הוא מוביל אותנו במדבר, משה מספר לנו איך הקדוש ברוך הוא דאג לנו לכל דבר, והוא אומר משהו מאוד מוזר. כולנו הרי יודעים שעם ישראל אכל במדבר אוכל מדהים, שנקרא מן. מן, כן? המן הזה היה דבר מטורף. מן זה היה לחם משמיים, לחם ממש שנפל מהשמיים, שהיה לו צורה מאוד מאוד מיוחדת, לבנה כזאת, והיה בו הכל, כל הערכים התזונתיים שאנחנו צריכים, כל הסובה שאנחנו צריכים, הכל היה בפנים, הכל. זה נשמע מטורף, אבל כאילו, אבל התורה אומרת עליו משהו מאוד מוזר. הקדוש ברוך הוא אומר, ויענך וירעיבך, ויאכילך את המן אשר לא ידעת ולא ידעו אבותיך. וכאילו משה רבנו אומר, אכלת לחם משמיים, שזה מטורף, שסיפק אותך עד הסוף, כל הצרכים, כל הסובה, הכל, אבל הוא קורא לזה עינוי. זה מוזר מאוד, לא? ואז משה רבנו ממשיך ואומר, כי לא ללחם, למען הודיעך, כל זה היה שיעור, כי לא ללחם לבדו יחיה אדם, כי הכל מוצא פי השם יחיה אדם. בואו ננסה להבין מה יש פה. מה השיעור שהיינו צריכים ללמוד דרך המן? לא המן הרשע, כן? דרך הלחם הזה שנקרא מן, שקיבלנו במדבר, ולמה זה נקרא עינוי? אז יש הרבה פירושים למה זה נקרא עינוי, מכל מיני סיבות. סיבה אחת שאני מאוד מודה, למה המן נקרא עינוי? למה זה נקרא עינוי? אפשר להגיד בצורה מאוד מאוד פשוטה. אין נשנושים. כן, עם ישראל, אנחנו קוראים את זה בספר שמות, כשעם ישראל פגש לראשונה את הדבר הזה שנקרא מן, קוראים לו מן כי הם לא ידעו מהו, כן? לכן זה נקרא שלא ידעת. הם היו רגילים לזה שיש לך מקרר, יש לך מזווה, וכשאתה רעב, אתה הולך מנשנש, מרכיב לעצמך, ופתאום אתה הגעת לצבא, כן? יש לך משהו שמספק את כל צרכיך, כן? אבל כל יום משהו קבוע, שאתה אוכל אותו, אתה שבע. לא צריך שום דבר מעבר לזה, אתה בריא. אבל אין נשנושים, אתה לא יכול לגשת למקרר ולקחת, אתה לא יכול לדחוף יותר, לא יכול לדחוף פחות, כשאתה ככה במהלך היום, שאתה בא לך לזה, לאכול איזה משהו, אין, אתה כבר אכלת, אתה שבע, אכלת ארוחת בוקר, מן, אתה שבע לכל היום, אתה לא יכול לדחוף ככה עוד ככה פינוקים ונשנושים באמצע היום. ויש בזה משהו שהוא קצת עינוי, כי האכילה שלנו הרבה פעמים היא אכילה רגשית, והיא לא אכילה למטרה. הרבה פעמים אנחנו אוכלים בגלל אכילה רגשית. ולמצוא סיפוקים אחרים לרגע שהם לא אוכל, זה קצת עינוי, לבן אדם שהיה רגיל כך אחרת כל החיים, פתאום לאכול מן, לחם משמיים. גם אם זה מספק אותי, וגם אם זה משביע אותי, וגם אם זה ממלא את כל הערכים התזונתיים שאני צריך, יש בזה קצת עינוי. לא לספק את הסיפוק הרגשי שלי באוכל. אבל זה השיעור חשוב. הקדוש ברוך הוא אומר, כי לא ללחם לבדו יחיה אדם, כי הכל מוצא פי השם יחיה אדם. האוכל הוא לא מה שמספק אותנו. מוצא פי השם זה מה שמחיה אותנו. האדמו"ר פסס מדבר על זה הרבה, שאם אדם מרגיש שהוא צריך משהו, והוא הולך למקרר, פספס פה משהו. כי יכול להיות שהוא היה רעב, אבל הרבה פעמים זה לא בגלל שהוא רעב. הנשמה שלו צועקת. היא רוצה משהו, ואז זה מתגלה בזה שהאדם מרגיש שהוא רוצה משהו, הוא לא יודע מה הוא רוצה, אז הוא הולך למקרר ודוחף שוקולד לתוך הפה, ואז הוא מרגיש טוב עם עצמו, הוא אומר, האדמו"ר פסס, מה עשית? בבני מחשבה טובה, הוא אומר, מה עשית? לא מקרר זה מה שרצית. רצית לשמוע איזה משהו ששמח אותך. איזה משהו של תורה, משהו של רוחניות. אתה פירשת את זה שאתה רוצה שוקולד. באמת סתמת את הפתח שנפתח, ועכשיו אתה כבר לא מרגיש שאתה רוצה משהו, אבל חבל. הרי היית שבע, ורצית משהו. היית יכול לספק את זה במשהו רוחני. ומשה רבנו אומר את זה לעם ישראל לפני שהם נכנסים לארץ, כי הוא אומר להם, תקשיבו, ארץ ישראל, ארץ טובה באמת, יש שם נחלי מים, ארץ חיטה ושעורה, ואין שם,
הרשב"ם אומר, אין שם רק חיטה ושעורה, יש שם גם פינוקים, גפן, תאנה, רימון, ארץ זית שמן ודבש. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, יש ערך בלהתפנק. המן היה ממש טעים, ממש טעים, כל הטעם שרצית לטעום בו היה שם. אין איסור להתפנק. מתוך 7 המינים, רק 2 הם חיטה ושעורה, שהם כאילו הדבר הבסיסי. רימון, איזה ערך תזונתי יש ברימון? אומרים הרבה פרשנים, רימון זה פינוק, כי יש ערך בלהתפנק, אני אחזור את זה גם כמה פעמים, יש ערך שהאוכל יהיה טעים, ושיהיה כיפי, ושנראה טוב, ולהשקיע בזה, ואנחנו רואים את זה במצוות שבת, ואין בעיה בלעשות קישוטים, הפוך, זה כבוד שבת ועונג שבת. זה חשוב להתפנק, באמת. אבל הכל נשאר בתוך הגבולות של לחיות אותי, לתת לי איזשהו צבע, לפנק אותי, צבע לאוכל, פינוק באוכל, טעם טוב, הכל טוב ויפה, כשזה בתוך הגבולות של, זה מזין אותי ומחיה אותי. אבל אם זה גולש לאכילה רגשית, זה כבר לא טוב. זה כבר לא טוב. הקדוש ברוך הוא אומר, אכלת ושבעת, יש ציווי לסבוע. ואיך סובעים? דרך המוח, דרך הכל בראש. המן במדבר לימד אותנו, וגם 7 המינים בארץ ישראל מלמדים אותנו, שיש ערך לאוכל טוב, נראה טוב, מפנק, אבל בלי אכילה רגשית. באמת, פשוט לחשוב על זה. אני מקבל לעצמי שכבר בארוחת ערב הקרובה, אני אוכל טוב ואשמח, אבל כדי שנהיה יותר חזק ושמח, לא לאכילה רגשית. ושנזכה, באמת שנזכה לעשות את זה, זה באמת שינוי שאני עברתי באופן אישי, אני יכול לשתף, שלפני כמה שנים ממש הייתי אוכל וקצת לא שמח מה שאני אוכל, וממש ראיתי פסוק במשלי שממש אומר את זה, צדיק אוכל לשוא בנפשו, ובטן רשעים תחסר. המלבי"ם אומר, צדיק אוכל לשוא בנפשו, כי הצדיק לא יוכל למלא בטנו, רק לשוא בנפשו, כדי הסיפוק, לא מטרות, לשוא בנפשו הרוחנית, כפי הצריך להחיות נפשו. והרשע אוכל למלא את הבטן, כן? וזה ממש חילוק מדהים. לחשוב כשאני אוכל, האם אני אוכל כדי לחיות, או כדי למלא את הבטן. זה נשמע מאוד דק, אבל כשתשנו על זה לילה, או שתשנו על זה ארוחה אחת, אז תשתפו אותי בתובנות שלכם, שנזכה לחיות ולשמוח, ולאכול טוב, ולא כדי למלא את הבטן. בהצלחה, שבת שלום.